כל אחד שאומר לי אני מאמין, השאלה עד איפה האמונה שלך מגיעה? אתה מוכן להתאמץ בשביל זה? אתה מוכן להתאמץ בשביל זה למען עצמך, שאתה תעשה את מה שהתורה אומרת? או שזה, תשמע, ברבון מוגבל, כן, אני מוכן, אבל תשמע, לא יותר מדי. גם האמונה שלך לא יותר מדי. כמה אתה מוכן להשקיע באחרים כדי להחזיר אותם לחיק האמונה הקדושה? זה מוגבל אצלך? יש לך אמונה מוגבלת. האמונה שלך מוגבלת. רבותיי, תדעו לכם, אמונה זה לא דיבורים. אמונה זה מעשים. אמונה רואים לפי הפעולות של האדם, מבינים כמה הוא מאמין. זה לא כמה הוא מדבר וכמה הוא עושה ככה. כפרה, כפרה על הקדוש ברוך הוא. כפרה. מה זה נותן? מה זה נותן? אחד בא אליך, מנשק אותך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. ופעולות שלו אתה רואה ששום פעולה הוא לא עושה לטובתך. זה נקראת אהבה? אחד אומר לשתו, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, ובחיים לא נותן לשום דבר. זה קוראים אהבה? זה אהבה הזאת. אהבה, בארמית, המילה מייהב, זה לתת. כשנותנים, זה מגלה על אהבה. קבלה זה לא אהבה. קבלה זה אני אוהב את עצמי. דייג אוהב דגים? אוהב, אוהב. אם אתה אוהב אותם, למה אתה אוכל אותם? הדג בטח אומר, אינשאללה שתשנא אותי. אני צריך שאתה אוהב אותי? אתה אוכל אותי, מה אתה אוהב אותי? איזה מין אהבה זאת? אהבה רבותיי פירושה נתינה. שאדם אוהב בורא עולם, זה אדם נותן הכל, את כל כולו למען הקדוש ברוך הוא. מסירות נפש, פירושו של דבר, אני מוותר על החיים שלי למענך, ריבונו של עולם. מסירות נפש. מי שלא יודע מה פירוש המילה נפש, נפש בארמית זה נפשך לומר, רצונך. מסירות כל הרצון, אני לא רוצה שום דבר. אתה יודע מה אני רוצה? רק דבר אחד. אני רוצה שיתגדל ויתקדש שמי רבה. אני רוצה ששמך יתגדל בעולם, שכולם יכירו וידעו כל יושבת תבל, כי לך תכרעה כל ברך תשבע כל לשון. אני רוצה שכולם יהיו שעובדים ומבוטלים אליך, ריבונו של עולם. לי כלום לא רוצה.